רבותיי, בלתי נתפס מה שקורה פה. באתי לניחום אבלים אצל משפחת תפילינסקי והזדעזעתי עד עמקי נשמתי. תראו באיזה מצב הם חיים. קירות מתקלפים, עובש, רטיבות. זועק מכל פינה פה. תראו את המיטות הפשוטות, תראו את החדר הפשוט, זה לא יאומן. ובמקום הזה הרב תפילינסקי גידל עם אשתו היקרה 8 ילדים, ברוך השם. כשאבא היה פה, אז החיוך שלו היה פה, השמחת חיים שלו הייתה פה, ובעצם כל הדברים האלה היו פחות מורגשים. אבל כיום, אבא לא פה. אנחנו לא יכולים לתת לאלמנה ול8 יתומים להמשיך לחיות במקום הזה. בשום פנים ואופן ובשום צורה אנחנו סומכים עליכם בעזרת השם. בואו, תעזרו ותסייעו שהאלמנה תוכל לגדל את היתומים במקום נורמלי, בבית שנקרא בית, לא בית כזה עני, שבבית שנקרא בית בעזרת השם, ובזכותכם שתשמחו את האלמנה, תשמחו את היתומים, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם, אמן. תודה רבה.